עשר שנים כבר. כן. זה הרבה תנועה, זה הרבה עבודה חזקה עם הגוף, זה תורם משהו לשירה, זה נותן מקצב, משהו להחזיק איזשהו... זה תורם משהו, היום עליי כל אחד מגיע מתחום אחר, אז אני הגעתי מתחום השירה, יש כאלה שהגיעו מתחום המשחק, וכולנו התכנסנו ובעצם המופע בנאום מושתת על קצב, וזה תורם הרבה בניסיון במה, לגן עם אנשים, להיות אחידים. ובנוסף לכל, זה היווה לי דוגמה לקבוצה שפשוט... היה להם חלום, הם הקשימו את החלום שלהם, אז עכשיו קבוצה שהתחילה מעשר אנשים, מונה כבר מעל 50 שחקנים רגדנים שמופיעים איתם, מופיעים מכל העולם. אני יכול לבקש ממך משהו, אני לא יכול להתאפק פשוט. אתה במיומנה. כן. ואני חייב טיפה ככה להעיר את האנשים סביבנו, אולי טיפה איזשהו לימוד פה, אפילו לכמה בנות פה, איזה קטע קצר שאני גם מצטרף אליו. אוקיי. בואו תעזרו לנו, בואו נעשה איזה קטע של מיומנה, בואו נתעורר קצת. בואו נעמוד. מיומנה. בואו תפתחו... איזה כיף, לא? מעגל קטן. אני נראה לי שיש לכם הרבה חוש קצב. בואו נפתח מעגל קטן ככה. מעגל. אתם צריכות להיות פשוט קשובות למה שאני עושה, אוקיי? אני אתן פרזה מוזיקלית ואתם חוזרים אחריי. מוכנות? מוכנים? מוכן? אתם. אני חוש... שאני עושה ארבע פעמים, אתם ארבע פעמים, אוקיי? תודה רבה.